בואו נראה את תמונת היום של אנשים, בכלל סרטון. הוא מגיע מנמל התעופה, בן גוריון נדמה לי. בואו נראה בבקשה. למה אני צריכה לתת לך? בטח, תלך לשם, שם אתה מפריע. למה אל תשים לב אליה? למה אל תשים? אתה מפריע לי. אני מפריע לך. לך אתה לשם. למה אתה לפה? נהדר, נכון? נהדר. נהדר. אנטישמים אחים גדולים. למה אל תשים לב אליה? למה אל תשים? אתה מפריע לי. לא אני מפריע לך. לך אתה לשם. למה אתה לפה? נהדר, נכון? נהדר. נהדר. כן, פליישמן. רק הזדהות. פליישמן. אתה גמור, אתה לא יכול לדבר. תתחיל משם. אוקיי, בני גרה שוורץ, בכל זאת, אני לוקח, ראית... זה כל כך עצוב, זה כל כך עצוב, וזה מלמד אותך, תשמע, באמת. קצת מצחיק, כאילו, זה עצוב, אבל זה קצת... כי הם לא סיים. עם בושה וחרפה. סיטואציה כזו. איך מגיעים לסיטואציה? איך יהודי יכול להגיע למצב כזה? תפילין, הנחת תפילין. על זה ליצוק על אולי, תגיד, זה גרם לה לחוסר נוחות. בגלל שהיא מקפידה על צניעות מאוד גדולה. היא רצה לדבר והיא תפריע לו באמירת שמה. אתה יודע למה אני אשווה את זה? לאדם חרדי שהגש לאדם שקורא עיתון חילוני, עיתון לא חרדי, ויש בו תמונה של אישה על עוצנוע, ויגיד לו, תעוף מפה. בכל מקום ציבור. איך היית תופס דבר כזה? זה פשוט לא יאומן. עירית. ואתה יודע מה הבעיה? שכשרוצים להתעקש על חופש הביטוי, חופש הביטוי, וכל האמירות האלה נגד תפילין ונגד חב"ד שמניחים תפילין, כאילו זה לגיטימי לדבר ככה בפרנסיה הישראלית, וזה מידרדר לשם, זה מגיע לשם, לזה שאדם מרשה לעצמו להתנהג ככה. זכותה לדבר ככה. זכותה לדבר ככה? וחופש הביטוי, כן. חופש הביטוי מתיר לה לדבר, וחופש הביטוי מתיר לנו. בוא נעבור לאירופה, בוא נעבור לארצות הברית. לא חשוב. חופש הביטוי מתיר לנו. אם רשות שדות התעופה הייתה אוסרת על הנחת תפילין בתחומי נתב"ג, אז הייתי אומרת, אכן, פה זה גורם רשמי, והוא עושה דבר שאני הייתי מצטרפת אליך, והייתי חושבת שזה אנטישמי ואוטו-אנטישמי, והייתי משתמשת בביטויים מאוד... לא אבל מבחינת המקרה הפרטי, אז אני שמחה שהערוץ הסתיר את הפנים של האישה הזאת. רבים הפרחים בגנו של הקדוש ברוך הוא, אנכימיתים, מתנהגים בצורה שהיא לא הולמת. הקטע שאז מצלמים אותם ומעלים אותם, ואז מוצאים לנו את האויב הגדול של חופש הדת ושל היהדות היפה בישראל, זאת האישה הזאת, עם ה... לא, זה לא חופש, זה לא. אני חושב... זה כבר הרגע לסי, זה כמו סרטון השוקולד. כן. תופסים בן אדם בשעה שהיא לא בדיוק מופלאה בחייו. בשעה שהיא לא מופלאה, זה ככה להגן. והוא מתנהג לא יפן. ככה להגן על אמירה כזו? מני, לא, אני לא מגיד... אבל בן אדם צריך להגיע, הוא בן אדם צריך להגיע באיזושהי נקודת מוצא בשביל להגיע לצורה כזו. לא נקודה טובה. מסכימה איתך. זאת לא נקודת מוצא טובה והתנהגות מאוד לא טובה. הוא כבר נלחם. הוא מתחיל להיות בעייתי. אני לא מבין את זה. רגע, ואם כיפה, אז גם היית מגינה על זה? כאילו, איפה אנחנו נמצאים? בטיסת השוקולד. כיסו את הפנים. כולם קפצו, לא כיסו שום פנים. זה היה פתוח בכל מקום. וכולם קפצו ודיברו על המוצא של הגברת. וכולם דיברו ולכלכו את הפה. אני אמרתי את המוצא של הגברת ברדיו. עכשיו זאת היא באה ואומרת את הדברים כמו הכי אנטישמית נחותה שראיתי בכל מקום בעולם. אם זה היה קורה בגרמניה, וואלה, המדינה הזאת הייתה מתהפכת על האף. למה, מה קרה? הוא לא צריך להגיד כועס. אין לי שאלה. אבל הוא לא צריך להגיד כועס. מה שאני כועס? אני גם כעסתי, כי אני אסביר לך מה קורה. אתה כועס כי יש כנזייה, או אתה כועס על מה שהיא עשתה? מרטין מילר, כשהתחילו עם מישהו, ואף אחד לא מדבר, זה יורד ויורד ויורד. ואני רק שאלה אחרונה, בתור מישהו שלא מניח תפילין, על איזה יד מניחים? שמאל. לא, לא, לא. אם אתה ימני בשמאל, כן. שאלה שרציתי להבין את הראש. ואם אתה יש לך גם יד ימין, נגיד, נתניהו מניח תפילין תמיד על יד ימין. לא, יד ימין, כי הוא שמאלי. כן, רק תשימו לב. בתור הנציג היחיד פה לקהל המשוגעים במדינת ישראל ובוגר כמה אשפוזים, אז כן, האישה הזאת, בוא נגיד, לא בטוח שהייתה עוברת המסננת של הפסיכיאטר במיון. אבל אני חייב להצטרף לעירית בעניין הזה. אני לא חושב, קרה לה, אתה יודע, בסופו של דבר לא מדובר באיזה אנטישמית, אלא בסבתא נודניקית או דודה נודניקית מצטער, מאלה שיצרו אותך ברחוב, אבל זה לא מקרה יחיד, אבל זה לא מקרה יחיד. כן, כן, אני מסכים, אני אגיד. שנופל לך איזה, לא יודע, חתיכה של טופי, והיא תגיד לך, תרים את זה, או שתפתח את... ואתה לא חושב, רגע. תפתח את הדריסול שלה ותצעק עליך, אל תשחק בין 2-4, יש פה חולה לב. אבל, בוא נגיד דבר אחד. אבל יש צייד גייס. כן, הבעיה היא, כשאנחנו הולכים ומצמצמים משהו שהוא מתחיל להיות איזושהי תופעה ואיזשהו עימות,
שאני כן מסכים איתכם לתמונה הזאת. זאת לא הבעיה, האישה הזאת לא הבעיה, והיא גם לא מייצגת שום דבר. אבל כן, אנחנו נמצאים באיזשהו מקום שתפילין או דברים יהודיים נהיים לצנינים. של מלחמת, תרבות, כן. רכה. אז למה היא לא מייצגת? זה התחיל מקום אחר, חבר'ה. ושום דבר לא ייסגר פה, עד שלא נבין שהתרבות זה תרבות. זה לא שקורה פה משהו ספציפי נגד יהדות. אני לא מניח תפילין נקודה. למה? סבא שלי הניח כל חייו. אני אין לי שום בעיה עם שום בן אדם שמניח תפילין. הבעיה היא אחרת לחלוטין. ואתם מתעלמים ממנה שוב פעם. הבעיה היא התרבות הישראלית שראה בכל דבר. מה זה תרבות ישראלית? יפה. וזו השאלה הקריטית. ברגע שמנחים אותנו לחשוב שמשהו ישראלי ומשהו לא. ועכשיו לאט לאט... לא, אבל מה זה תרבות ישראלית? אני אתן לך דוגמה. למשל, כשדיברו בטיסת השוקולד המפורסמת, דיברו על המוצא של הבחורה, ואמרו, היא לא מייצגת את הישראליות. ועכשיו התפילים מייצגים את הישראליות. אין בן אדם שמסכים ממני יותר איתך על העניין... הישראליות היא הכל! אני הגנתי גם על הגברת מטיסת השוקולד, נכון. אני אגיד לכם מה זה ישראליות. אנחנו רואים לצאת אופן פה. בואי נראה, לא גם... באייטם ההוא הספציפי, אני הייתי איתך ואני שתפתי. ישראליות היא איתמר פליישמן ואני זובדה, ומני גרס ואירי תינור. והיום, בניגוד לשנות ה-70, שהיה ברור מה זה ישראליות, הישראליות היום היא רבת פנים. אבל אנחנו נתקדם. הייתי מצפה שתגיד שהישראליות היא גם יהדות. ברור שהיא יהדות, היא קודם כל יהדות. אין ישראליות בלי יהדות. תגיד לי. תפילין זה אחד מהדברים, אחד מהדברים. נכון, נכון. שאתה רוצה לסמל לעצמך את השואה. אבל תגיד לי. התמונה עם היהודים. אני אנחנו מסכימים איתך. מני, אתה כועס. אתה עכשיו צועק על העץ. לא, מוכנים לסלוח לה. אני לא סלחתי. ולהסביר אותה. אני סלחתי. איזה דמגוג מה זה. זה מקום להשוואה, לא לשוקולד ולא לזה של... שהמזרחים מתנהגים ככה ואשכנזים מתנהגים ככה. לרגע לא בדקתי מאשכנזייה או מזרחית. מה הבנתי עוד בכלל העניין הזה? בסוף בסוף הוא הניח תפילין. אנחנו חושב שדשנו את, לא בשרה כאילו, אבל את דמותה בשוטים והקרבים וצחקנו, אבל כי זה יותר משזה, כי הוא הניח תפילין. לא, אבל באמת שלא יהיה סיפור. הסיפור הוא הסיטואציה החדשה במדינת ישראל, שבו יש לגיטימציה. לא, מני, אני אגיד לך מה הסיפור האמיתי. הסיפור האמיתי הוא ש... אוקיי, אני אגיד אנחנו, אוקיי? אנחנו הפקרנו את הזהות היהודית לאנשים שניסחו את הישראליות. זה עלינו, זה רק דוגמה אישית. עכשיו צריך לחדש מחדש. אגב, לא בטוח שהזהות היהודית שלי דומה לזהות. זאת הבעיה. שוב, למרות ששנינו מניחים תפילין בבוקר. אבל לא יקום בן אדם שיגיד לי שזהותו היהודית, חלק מזהותו היהודית, היא התנגדות או לעג לתפילין. אז זהו. יקום, תתמודד איתו. זה לא קיים. בדיוק, בוודאי שזה קיים, וזה קיים כבר עד פעם, בוודאי. לא קיים. אתה יכול לשלול את יהדותו. אדם שנולד כמו יהודי. הוא לעג לתפילין אם הוא מזלזל. אני לא יודעת, אבל הוא גם יהודי. מינימלי, מינימלי, מה זה חוצפה? דמוקרטיה? ברור שכן, מה לעשות? אין בעיה, מני, אני לא נכנס, אני לא יודע דמוקרטיה זה איך יהודי או לא, ואני לא יודע מה בדיוק, אני יודע דבר אחד. לא יודע, יש דבר אחד ביהדות קבוע, עבירות שבין אדם למקום, זה בין אדם למקום. מה שאנחנו יכולים לעשות בין אדם לחברו זה עלינו. אז יש לך בין אדם לחברו וגם בין אדם... זה בעיקר, אגב, החמור יותר מאשר העבירה שלה מול התפילית שזה ברור, זה שהיא באה והלבינה פניו. Thank you.